נגד הריסות בתים של בדואים בנגב, ובעיקר נגד הריסת הבתים של על הרקיב, כפר שיושב עוד מהמאה שעברה בנגב. בשנת 51 מדינת ישראל אמרה להם, צאו לחצי שנה, אנחנו רוצים את השטח כשטח אש או אימונים. הם בתמימותם יצאו, עזבו. כשהם רצו לחזור אחרי חצי שנה, אמרו להם עוד חודשיים, אחרי זה עוד חודשיים, ולא הרשו להם לחזור. מאז ההריסות בשבוע שעבר, אנחנו חששנו שלא ייתנו לאנשים של לרקיב לשבת בשקט בבתים שלהם, ושיבואו לגל שני של הרס, אם אפשר, לפני הרמדאן. ולצערי החשש הזה התאמת. היום בבוקר קיבלנו טלפונים שכוחות גדולים של יסה, משטרה, אוטובוס של שירות בתי הסוהר, בולדוזרים נכנסים למקום. מעט פעילים שישנו במקום בלילה או מאזור באר שבע הצליחו ממש להגיע. הם הרסו את כל מה שנבנה מאז יום שלישי שעבר, ואם יש דבר מדהים זה יכולת האנשים לשבת, לבנות מחדש בסבלנות. אתמול בלילה אנשים עוד היו עסוקים בבנייה, ובסך הכל הגיעו ל-30-40 מבנים שאפשר להתקיים בהם. מה שראיתי היום זה הרס מוחלט, ממש, כל מה שנבנה נהרס. הכוח של המדינה הוא מעל ומעבר לכל הדמוקרטיה, היא דמוקרטיה כלפי היהודים, אבל לא דמוקרטיה כלפי הערבים. שם כל החוקים הדמוקרטיים, כל המשחק הדמוקרטי לא קיים. שולחים חיילים, שולחים שוטרים לכל מקום, גם ליהודה ושומרון או הגדה המערבית, גם לכפרים בישראל, גם בלוד, גם ברמלה, גם ביפו, כל מי שמעז לבנות, זה נהרס. בשעה שהמדינה לא משקיעה בתשתיות שלהם, לא מאפשרת להם שטח מחיה הוגן. העובדה שגירשו אותם מאדמתם, העובדה שריכזו אותם בערים שאין להם תשתית חברתית, שסובלות מבעיות חברתיות ובעיות פשיעה כמו רעת ואחרות, זה הפתרון כמו שמדמיין לעצמו השלטון. ויש פה מאבק על הקרקעות שהוא אחד הגדולים שמתרחשים היום בארץ. בגליל כבר הקימו את המצפים, במשולש לא נשאר הרבה מה לקחת. בנגב רוצים לתת לבדואים את המכה הגדולה ולהשאיר להם פחות מפירורים. לכן כל בן אדם שחושב על צדק חברתי, סביבתי וחלוקתי בארץ צריך לעמוד לצידם. הבדואים הם לא למדו מהפכנות מספרים, הם מגינים על הזכויות שלהם והם יקומו ויבנו מחדש. אנחנו יכולים לעמוד לצידם, אנחנו יכולים לסייע להם סיוע חומרי, סיוע מורלי, ואנשים כבר שאלו אותי אם אפשר לבוא לנגב ולעזור. כן, אנשים מביאים איתם סנדוויצ'ים, מביאים איתם מים, כי הם לא צריכים לחלום על אירוח בדואי. אירוח בדואי מוכרים בחוות הבודדים. הם יכולים לבוא סולידרית, לעזור לבנות ולרקיב או תעמוד שם. משימה השנייה שלנו, להביא את הנושא הזה לירושלים, לתל אביב, לחיפה, כלומר להביא את המצוקה של הפריפריה שדורסים אותה אל מרכז הארץ.